אנחנו פתחנו את המרכז הזה לפני 8 שנים, כי באזור ירושלים המזרחית פה אין הרבה שירותים עבור הנערים בגיל הזה, ובכלל אין שירותים פה חוץ מבתי ספר. נערים שהרבה מהם נושרים מבית הספר, הם מגיעים לרחוב, הם מסתבכים עם החוק. המטרה שלנו הייתה להיות מקום שהנערים האלה יבואו אליו במקום שיהיו ברחוב. כל הנערים שאנחנו מקבלים פה הם נערים שהם באים ממצב סוציו-אקונומי מאוד נמוך. יש הרבה עוני, יש הרבה אלימות במשפחה, יש הרבה הזנחה, והמצב שלהם בעצם כאילו נערים שגדלים בלי עתיד. כל הפעילויות שבתוך המרכז הן קודם כל מותאמות לבני נוער. יש פה מועדון, יש פה חדר כושר, מחשבים, מוזיקה, אומנות, תמיכה לימודית. אנחנו מאפשרים לנערים לעבור הכשרה מקצועית, כי אם הנער בעצם הוא לא אוהב ללכת לבית ספר, הוא לא רוצה בית ספר, אז לפחות אנחנו חושפים אותו לעולם התעסוקה. חוץ מזה שגם יש פעולות שהנערים משתלבים בהם, נגיד רכיבה על סוסים, שחייה, טיולים, כל זה כמובן רק תלוי כמה תקציב וכמה כסף יש. כשנער מגיע לפה, נורא חשוב קודם כל שהוא נכנס לפה ומרגיש שזה בית. הנערים מגיעים למרכז, יש להם 3 ארוחות ביום, יש חוקים וכללים, יש סדר. אנחנו חושפים אותם ליחס מכיל, מקבל, לא מקבלים התנהגות אלימה, לא מקבלים ונדליזם, אלא אנחנו לאט לאט מכוונים את הילדים לתוך חשיבה של לקיחת אחריות, של חשיבה לעתיד, לפתור קונפליקטים בצורה אחרת, לבנות קשרי חברות, ובכלל לבנות קשרים מטיבים. כי כולם, הם לא מבינים מה זה קשר מיטיב, לא בבית, לא בבית ספר ולא ברחוב. וזה בעיקר בא מתוך איזושהי תפיסה שלנו כצוות, שאנחנו מאוד רוצים אותם, שאנחנו אוהבים אותם, שאנחנו רוצים לעזור להם. ואז איזה קסם, הם באים, הם משתפים, הם משתלבים, הם סקרנים, מפתחים סקרנות, הם יודעים מה מותר ומה אסור, ולאט לאט נוצר משהו חיובי אצל הילד. וזה משהו שהוא מגלה את זה אצלו, הוא מתחיל להרגיש כל כך גאה בעצמו. פשוט מדהים כמה הם משתפים פעולה עם זה. וכמה, יש לי חלומות. אני רוצה להיות רופא, אני רוצה להיות צלם, אפילו עורך דין, פרמדיק במד"א. טוב, יש להם רצונות. הם כל כך זקוקים למרחב הזה הבטוח, למנה החמה הזאת שהיא תמיד באים ומוצאים אותה. הם כל כך זקוקים לדמויות שמחכות להם ושהן מקבלות אותם ולא שופטים אותם. ומתוך הנערים שאנחנו קולטים, שהם נחשבים עבריינים, הסתבכו עם החוק, הסתבכו עם הקהילה, הסתבכו עם השכנים, עם כולם, אנחנו מגלים נערים שרוצים לגדול, ללמוד, לעבוד וגם לשחק, שזה דבר שהוא לא מובן מאליו. אז פה הם מגלים את עצמם. מגלים את החלקים הטובים שלהם.